הסבר מקיף לקטע אמצעים כולל הוכחה של קטע אמצעים ודוגמאות. בואו נתחיל קודם כל עם מה זה בכלל קטע אמצעים. קטע אמצעים זה ישר שמחבר מאמצע צלע אחת ומגיע לאמצע צלע השנייה. אז למשל, אם יש לי קטע שנקרא DE, שהוא יוצא מאמצע הצלע AB ומגיע ל-E, שזה אמצע הצלע AC, זה נקרא קטע אמצעים. עכשיו, אם הוא מקיים את שתי התנאים האלה, שהוא יוצא מאמצע צלע אחת וחוצה את הצלע השנייה, אז מתקיימים עוד שני תנאים. התנאי הנוסף הוא שהוא יהיה מקביל לצלע השלישית. מאיפה שהוא יוצא, זאת הצלע הראשונה, הוא חוצה את הצלע השנייה, והוא יקביל לצלע השלישית. לא רק זה, הוא יהיה גם שווה למחציתה. אז אם זה X, זה יהיה 2X. אם זה יהיה 4, זה יהיה 8. אם הקטע אמצעים 5, אז הבסיס יהיה שווה פי 2, כלומר 10. אז זה קודם כל קטע אמצעים. עכשיו השאלה היא איך אנחנו מוכיחים שזה קטע אמצעים. אז הדבר הראשון שאנחנו נוכל להגיד בעצם זה שאם ישר יוצא מאמצע צלע ומגיע לאמצע צלע, אוטומטית זה קטע אמצעים. אז אם ישר יוצא מאמצע צלע וחוצה את הצלע השנייה, הוא קטע אמצעים. זו מסקנה, זו דרך אחת להוכיח שזה קטע אמצעים. דרך נוספת, אני יכול להגיד שאם ישר יוצא מאמצע צלע ומקביל, אז אוטומטית הוא קטע אמצעים, ולכן הוא יחצה את הצלע השנייה, והוא יהיה שווה למחצית הצלע השלישית. כלומר, אם ישר יוצא מאמצע צלע ומקביל לצלע השלישית, אז הוא יחצה את הצלע השנייה, והוא יהיה קטע אמצעים. עכשיו, השאלה היא מה ההיגיון שעומד מאחורי קטע אמצעים, כלומר, למה הוא שווה בדיוק לחצי. אז דרך הגיונית לגמרי להסתכל על זה, אני ממש תכף הולך להוכיח לכם איך המציאו את המשפט, אבל בוא נניח שאם פה זה 0 באורך, כי נקודה אין לה ממש אורך, ונגיד האורך של הבסיס הוא 10, אז הממוצע של 0 ו-10 בדיוק יהיה 5. אז אנחנו יודעים שבקטע אמצעים במשולש, הקטע אמצעים שווה לממוצע. אבל בואו ממש נוכיח את זה מתמטית, בואו נגיד שאני יודע שבין ישרים מקבילים, הזוויות המתאימות שוות, כלומר הזווית הזו שווה לזווית הזאת, והזווית הזו שווה לזווית הזאת. ולכן המשולש ABC, ABC, בהכרח דומה למשולש ADE. כי הרי מה קורה, אם אנחנו רוצים לעשות דמיון בין המשולשים, אז אנחנו יודעים שיש שתי זוויות שוות. במשולש הקטן יש כחול וגם בגדול, בקטן יש ורוד וגם בגדול, ולכן אני יודע שבעצם המשולשים דומים. ואם אני רוצה למצוא את יחס הדמיון, אני פשוט אציב פה נניח X, וזה X. אז אני יודע שהצלע הגדולה היא 2X, ולכן אני יודע לא רק שהמשולשים דומים, אני יודע גם שהיחס דמיון הוא 1 ל-2, כי זה X ל-2X, אני יכול לצמצם ב-X, יחס הדמיון הוא 1 ל-2. ואם יחס הדמיון הוא 1 ל-2, אז אם זה Y, אז כל זה 2Y. ואז תראו מה קרה, נותר לי פה Y. אז אני רואה שהוא גם חוצה את הצלע השנייה. ואם זה Z, זה 2Z, ולכן באמת אנחנו רואים שקטע אמצעים שווה למחצית הצלע אליו הוא מקביל, בגלל שזה בעצם יחס דמיון 1 ל-2. עכשיו לא רק זה, אתם תלמדו עוד משפטים בהמשך, ובדרך כלל שאתם מקבלים פרופורציות, למשל אתם תראו בהמשך נקודת מפגש תיכונים, זה יחס 1 ל-2. משפט טלס, משפט חוצה זווית, כל הדברים האלה שאתם תלמדו שיש לה משפטים בעלי פרופורציה, הכל נובע מדמיון. עכשיו בואו נמשיך. אני רוצה רגע לתת דוגמה שחוזרת על עצמה הרבה בשאלות, אז בואו ניקח למשל מקרה כזה. F, E, G ו-H. בוא נניח שבמשולש הגדול FH הוא קטע אמצעים, כלומר אני יודע ש-AF שווה ל-FB, AH שווה ל-HE, ולכן זה מקביל ושווה למחצית. עכשיו למה אני שם פה דגש על המקרה הזה? כי בעצם הרבה פעמים בתוך קטע אמצעים מסתתר לנו עוד קטע אמצעים במשולש. עכשיו אני אראה לכם. למשל אם אני אשים את המיקוד שלי על המשולש ABC כאן, אז אתם יכולים לראות שיש פה ישר שיוצא מאמצע צלע ומקביל לצלע השלישית, כלומר FE מקביל ל-BC ויוצא מהאמצע, ולכן הוא חייב להיות קטע אמצעים במשולש ABC. ולכן אני יודע שהוא חוצה את הצלע השנייה. ואני יודע שאם זה X, זה 2X. בוא נמשיך. עכשיו למשל אני יודע ש-EG יוצא מאמצע צלע ומקביל לצלע השלישית, לכן הוא גם קטע אמצעים במשולש ACD. גם פה
EG הוא קטע אמצעים. אז יש לנו עוד פעם צלע שנחצית, ועוד פעם אם זה Y זה שתי Y, אם זה Z זה שתי Z. וזה משהו שחוזר על עצמו המון בשאלות. אני אתן דוגמה. אני יכול לתת לכם תיכון שיוצא מקודקוד. בואו נניח שזה שווה לזה, ובואו רגע נעביר פה איזשהו קטע אמצעים. אז בגלל שאני יודע שזה פה יוצא מאמצע צלע, ניתן רגע אותיות, A, B, C, D, E ו-F, אז ישר שיוצא מאמצע צלע ומקביל, אז אוטומטית הוא קטע אמצעים במשולש. אז אני יכול להגיד שזה שווה לזה, ואם זה X זה 2X, אבל בגלל שזה תיכון, גם זה 2X. אבל גם פה יש קטע אמצעים, אז עוד פעם יש לנו X, והנה הוכחנו שהצלע הזאתי שווה לצלע הזאתי, כלומר התיכון AF הוא לא, הוא תיכון במשולש הגדול, אבל יש לנו גם תיכון בעצם במשולש קטן. אז זה למשל שימוש במה שאמרנו הרגע. בואו נתחיל את הדוגמה הראשונה שלנו, כולל טענה ונימוק. אז כמו שאתם רואים, נתון לי ש-BFD אמצע צלעות, אז אני יודע ש-B זה אמצע AC, F אמצע AE, ו-D אמצע DC. עכשיו מה שקורה פה בעצם זה שיש לנו המון קטעי אמצעים, כי למשל FB יוצא מאמצע צלע ומגיע לאמצע צלע, לכן הוא מקביל לצלע השלישית ושווה למחציתה. אז כמו שאתם רואים, את EC סימנתי בשתי צלעות ורודות, ולכן FB יהיה שווה לצלע ורודה אחת, בגלל שזה שווה בדיוק חצי, ובאותו אופן אני יודע ש-FD שווה כחול אחד, כי פה יש לנו שני כחולים, ואם היה פה נגיד עוד צלע, אז היא הייתה שווה חצי מ-AE, כי הרי שוב, זה היה קטע אמצעים. והם רוצים שאני אוכיח ש-BCDF הוא מקבילית, אז זה לא היה בעיה, בגלל שאני יודע שזה מקביל לזה, זה מקביל לזה, וסיימנו. עכשיו בוא נרשום לזה טענה ונימוק. אז תמיד אני רושם בטענה ונימוק את הצריך להוכיח, אז אני פשוט ארשום את זה פה. ואחר כך הדבר הבא שאני רוצה לרשום זה את הנתונים. אז הנתון היחיד שלי במקרה הזה, זה שזה אמצעי צלעות. ומכאן אני יכול להסיק בעצם ש-AB שווה ל-BC, AF שווה ל-FE, ו-ED שווה ל-DC, נתון BFD אמצעי צלעות. תכלס הייתי יכול לדלג על השורה הזאת. אנחנו לא חייבים לרשום אותה אם אנחנו רושמים את זה בצורה הזאת. עכשיו מה שאני יכול להגיד זה ש-FB, FD, FB ו-FD קטעי אמצעים. בואו גם נרשום באיזה משולש אנחנו עובדים. במשולש AEC, כדי שידעו איפה הקטעי אמצעים שאנחנו מדברים עליהם. ואני ארשום, אם ישר יוצא מאמצע צלע אחת וחוצה את הצלע השנייה, אז הישר הינו קטע אמצעים. אז זה השלב הראשון, קודם כל אנחנו מוכיחים שזה קטע אמצעים, ועכשיו אנחנו בעקבות זה שגילינו שהוא קטע אמצעים, אנחנו בעצם יכולים לקבל את התכונות של קטע אמצעים. למשל, אני יודע ש-FB מקביל ל-EC. אז FB מקביל ל-EC. וגם אני, לא, בעצם אני ארשום כאן, FB מקביל ל-EC, כי אני יכול להגיד קטע אמצעים מקביל לצלע השלישית. וגם אני אגיד ש-FB שווה לחצי מ-EC, ששווה בעצם ל-DC, שאנחנו יודעים ש-DC שווה חצי. ואז אני אגיד קטע אמצעים שווה למחצית הצלע אליה הוא מקביל. ומכאן נובע, פה אני כבר יכול לסיים את הטענה ונימוק שלי, כי אני כבר יכול להגיד ש-FBCD, שזה בעצם המרובע הזה פה, הוא כבר מקבילית. אז אני כבר יכול לציין פה FBCD מקבילית, כי אם במרובע זוג אחד שווה ומקביל, אז המרובע הינו מקבילית.
וזה משל. זה דוגמה לשאלה מאוד פשוטה בקטע אמצעי. בואו ניקח עוד דוגמה, לא נעשה לטענה ונימוק, אבל אנחנו, כן אני אסביר לכם בעל פה את כל מה שצריך ואת ההיגיון שקורה פה. עכשיו נתון לנו ש-df הוא קטע אמצעים, כלומר אני יודע שכל התכונות של קטע אמצעים מתקיימות, זה בעצם נתון אחד שכולל בתוכו המון נתונים. אז בגלל ש-df הוא קטע אמצעים, אז אני יכול להגיד ש-af שווה ל-fb, ש-ad שווה ל-dc, והישר מקביל לצלע השלישית ושווה למחציתה. אז אני גם מסמן את ה-x ואת ה-2x, כי גם יחסים זה נתון שחשוב להתייחס אליו. עכשיו נתון גם ש-EH הוא קטע אמצעים במשולש BDF. משולש BDF זה המשולש הקטן הזה פה. אז אם EH הוא קטע אמצעים, אני יודע שהוא יוצא מאמצע צלע. אני יודע שהוא מגיע לאמצע צלע והוא מקביל. ולכן הישר הזה מקביל לישר הזה, שמקביל לישר הזה, כולם מקבילים. אבל קטע אמצעים שווה למחצית הצלע, אלא הוא מקביל. כלומר, אם זה X, זה חייב להיות חצי X. בוא נראה מה הם רוצים. נתון ש-DF שווה ל-10, אז אם DF שווה ל-10, פה זה 10, ולכן חצי מ-10 זה 5, וזה חייב להיות 20. שימו לב, הבסיס הגדול הוא 20, זה שווה לחצי, כי זה קטע אמצעים, ואז יש קטע אמצעים לקטע אמצעים פה, שבעצם ה-5 שווה למחצית הצלע אליו הוא מקביל, אליה הוא מקביל, כלומר, 5 שזה חצי מ-10. אז חישבנו את BC, ואם אני רוצה לחשב את GH, אני יכול לשים לב שההמשך גם מקביל, אז אנחנו רוצים להסתכל על המשולש פה. עכשיו שימו לב, GH יוצא מאמצע צלע, כלומר הוא יוצא מאמצע DB, במשולש BDC, המשולש הצהוב. ואם הוא יוצא מאמצע והוא מקביל לצלע, אז הוא שווה למחציתה, כלומר אם זה 20, זה חייב להיות שווה 10. אז חישבנו גם את GH וגם את BC שזה 20 וסיימנו את השאלה.